היי תלמידים יקרים, כאן אריק, המאמן האישי שלכם להצלחה באנגלית. תפתחו בבקשה את המחברות, תיקחו כלי כתיבה ונתחיל ללמוד. נתחיל להתקדם לפסגות של אנגלית. לתפקד בסביבה דוברת אנגלית. אנחנו מתחילים היום במאמר חדש שנקרא Effective Communication Flipping Perspectives to Communicate Effectively. אז תכף אנחנו נעבור על זה, נראה מה זה הפליפינג הזה ובכלל. אבל בינתיים תפתחו בבקשה את הקישור מתחת לסרטון הזה, ולשיעורים העתידיים של הסדרה הזאת, תדפיסו בבקשה את המאמר הזה. זה מאוד חשוב, ככה תוכלו לרשום מעל המילה את הפירוש שלה בעברית, ובכלל, לסמן דברים, לעשות הערות, בשוליים, אתם פשוט תקבלו יותר תועלת מסגנון כזה של למידה, ואני רק מזכיר לכם שהשיעורים האלה זה בעצם הכנה לקריאה עצמאית. כלומר, הרעיון הוא שאנחנו נעשה את הקריאה ביחד, ואחרי זה תתחילו לקחת חומרים לא מעובדים, לא באנגלית קלה, אלא באנגלית רגילה, מישהו, מישהו שהוא כבר בשל לזה, ופשוט לקרוא. אז השיעורים האלה מלכתחילה, הם לא נועדו למתחילים, הם נועדו לאנשים שכבר יש להם בסיס, במטרה לקדם אותם למעלה. מי שמתחיל ומי שרמה שלו לא מאפשרת להשתתף בשיעורים האלה, אתם יכולים לפנות אליי, יש לי תוכנית ממש ממש טובה, אני עושה שיעורים אחד על אחד ואנחנו נביא אתכם לרמה מספיק טובה כדי להמשיך אחרי זה בשיעורים האלה. אז uh, Effective Communication, Flipping Perspectives to Communicate Effectively. Communication זה תקשורת, כלומר תקשורת אפקטיבית. To flip זה אומר להפוך משהו. אז Flipping Perspectives זה אומר להפוך נקודות מבט. כי perspective זה נקודות, נקודת מבט. פע... לכן, יותר נכון, פליפינג זה הפיכה, הפיכה של נקודות מבט, כי כשאנחנו מוסיפים ING זה הופך את זה לשם עצם. הפיכה של נקודות מבט, to communicate effectively, כדי לתקשר בצורה אפקטיבית. אז זה נושא, נושא שהוא תמיד חשוב, Effective Communication. אנחנו נגיד תודה לסאמר חביב, שכתב לנו את המאמר הזה, ויש לכם קישור למטה, כמו שאמרתי. אז uh, הוא כותב ככה: at a personal development seminar I attended several years ago I saw a small group of people have amazing flashes of insight into their own lives. בואו נפענח את המשפט הזה. פרסונל זה אישי. Development זה התפתחות. לכן, פרסונל דיוולפמנט סמינר זה יהיה סמינר להתפתחות אישית. ואת זה אומר ב. אז בסמינר להתפתחות אישית I attended several years ago to attend זה להיות נוכח במשהו. לכן סמינר שאני הייתי נוכח אנחנו כבר מכירים מהשיעורים הקודמים שלנו שהם מאוד מאוד אוהבים להשמיט את המילה ש... או כדי ש... כל המילים מילים מהסוג הזה הם פשוט אוהבים לדלג עליהם במשפט ואנחנו כאילו צריכים להשלים את זה בראש לכן, seminar I attended, זה, זה יהיה סמינר שהייתי נוכח בו. Several זה אומר כמה. לכן, several years ago, זה יהיה לפני מספר שנים. לפני כמה שנים. I saw a small group of people have amazing flashes of insight. Insight זה מה שנקרא בעברית תובנה. זה הבנה עמוקה לתוך החיים. או לתוך תופעה כלשהי. הבנה עמוקה. Insight. flash, זה בזק, או בזק, כלומר, בזקים של אינסייד. פלאש זה יכול להיות גם בזק של המצלמה, וגם, אבל במקרה זה כמו שנפל להם הסימון, מה שנקרא, כלומר, flashes of insight, זה אומר שפשוט נפל להם הסימון, שהם פתאום הבינו משהו. אז בואו נראה מה הבחור הזה אומר. at a personal development seminar I attended several years ago, ת׳או, בסמינר להתפתחות אישית, שאני נוכחתי בו לפני מספר שנים, I saw a small group of people, ראיתי קבוצה קטנה של אנשים, have amazing flashes of insight, שקיבלו תובנות, או בזקים, بز, מבזקי תובנות מדהימים into their own lives, לתוך החיים של עצמם. זה לא בעברית נכונה, אבל אני מקווה שהבנתם, כי amazing פה, amazing מדהים, מתייחס לפלאשס. לכן פירשתי את זה בתור מבזקים מדהימים של תובנה. בעצם זאת, לא פירשתי את זה ככה, אבל זה התרגום הנכון. מבזקים מדהימים או בזקים מדהימים של תובנה לתוך החיים שלהם. The seminar convener was able to flip the way most people were perceiving things in their life. Convener זה מארגן. למה? כי convene זה אומר לארגן אנשים ביחד, לאסוף אנשים ביחד. כשאנחנו מוסיפים ER, זה הופך את זה לבן אדם שהוא, שהוא, שמבצע את הפעולה הזאת. כמו למשל סינג, סינגר, דאנס, דאנסר. לכן אם קונבין זה לאסוף אנשים, או לכנס אנשים, אז קונבינר זה מכנס. לכן, the seminar convener, זה יהיה מכנס הסמינר. was able, able זה מסוגל. flip, אמרנו זה להפוך. או... בהקשר הספציפי הזה, זה ניתן לתרגם את זה לשנות, אבל לשנות ממש להפך המוחלט של משהו. To flip the way, most people were perceiving. To perceive, זה אומר לקלוט. אז בואו עכשיו נקרא, ואחרי זה נדבר על כמה נקודות דקדוקיות במשפט הזה. The seminar convener was able to flip the way most people were perceiving things in their life. המכנס של הסמינר היה מסוגל להפוך, או לגמרי לשנות, את הדרך שרוב האנשים קלטו דברים בחיים שלהם. אוקיי? Okay? בעברית נורמלית, מה זה יהיה? שהוא היה מסוגל לשנות כל מיני סיפורים שאנחנו מספרים לעצמנו על החיים שלנו. עכשיו, uh, The Siminal Convener was able to flip the way most people were perceiving. איזה זמן זה מבחינה דקדוקית were perceiving? זה נקרא past progressive. אנחנו משתמשים בפאסט פרוגרסיב כשאנחנו מנסים להעביר רעיון של איזשהו תהליך שהתרחש בעבר. לכן, המשפט הזה מעביר רעיון שאנשים... קלטו את הדברים על החיים שלהם כתהליך. במילים אחרות, אנשים סיפרו לעצמם כל מיני סיפורים, וסיפרו וסיפרו, וזה היה תהליך. והבחור הזה שכינס אותם לסמינר הזה, הייתה לו שיטה לשנות את כל הסיפורים האלה לגמרי. ואנחנו ממשיכים. The most impactful conversations had to do with how people were perceiving others. אוצר מילים, רבותיי. The most זה אומר אחי. Impactful, בעל השפעה. had to do with זה ביטוי שאומר התייחס ל, התייחסו ל. והמילה perceive כבר הייתה לנו, זה לקלוט משהו. הכוונה לקלוט משהו בחושים או במחשבה. בהקשרים אחרים זה גם יכול להיות לחוות משהו. לכן הוא אומר ככה, The most impactful conversations had to do with how people were perceiving others. השיחות הכי בעלות השפעה, הכי כאילו חודרות, הכי משפיעות, had to do with, התייחסו ל- how people were perceiving others, איך אנשים קלטו אחרים, או איך אנשים חוו. אנשים אחרים We're perceiving, שוב, past progressive אתם יכולים להסתכל בספרי דקדוק שלכם, past progressive מתי משתמשים בזה ולקבל כמה דוגמאות Take for example a young man with abandonment issues named Ed. אז תיקחו לדוגמה a young man, איש צעיר with abandonment issues. issue, בהקשר הזה זה בעיה. issues, בעיות. בהקשרים אחרים זה גם יכול להיות בכלל נושא כלשהו, נושא כללי. אבל פה, אבל כשאומרים שיש לו issue מסוים, זה אומר שיש לו בעיה כלשהי. אז איזה בעיות היו לו? בעיות נטישה. למה? כי abandonment זה אומר נטישה. וnamed זה אומר ששמו. אז הם אומרים לנו, Take, for example, a young man with abandonment issues named Ed. תיקחו לדוגמה איש צעיר עם בעיות נטישה ששמו Ed. He stood up, he stood up, and began to tell his story. Stood up זה אומר נעמד. Stood זה פשוט עמד. אז הוא נעמד והתחיל לספר את הסיפור שלו. אנחנו נפגוש בכלל במאמר הזה הרבה פעמים את המילה abandon, abandonment, כלומר השורש הזה זה בעצם לנטוש. abandon זה פועל, זה לנטוש, abandonment זה נטישה, Abandoned זה או נטש או נינטש, תלוי בהקשר. My father abandoned me when I was five. אבא שלי נטש אותי כשהייתי בן חמש. תשימו לב שבאנגלית אפשר פשוט להגיד I was ואז להגיד מספר ואנשים כבר מבינים שאתם מדברים על גיל. זה הבחור הזה אומר Ed, נכון? My father abandoned me when I was five. He left my mother with three children to take care of. Take care of זה אומר לטפל. בהקשר הזה זה לטפל בהם. כי, כי בתחילת המשפט הם הזכירו את הילדים, את המילה ילדים. he left my mother, was with three children to take care of. letapel bahem He tried to contact me recently, but I don't want to see him, especially after everything we went through because of him the head of okay? he tried to contact me recently recently zomer so la hrona as so unisal letacherity okay? can letority kasher la hrona but i didn't want to see him avalanilo ra zitilero ototo especially bim yuchad after everything we went through went through the avarno called the varshanachno avarno because of him big LaLo. זה סמינר, זה משפט די קל, לכן נלך הלאה. The seminar leader said, show me abandonment. show me זה תראה לי, זה ציווי, נכון? show me. לכן הלידר, המנהיג של הסמינר, אמר, תראה לי נטישה. It was silent. It היה שקט. The fact is, זה עכשיו ה... העושה, המכנס או המנחה של הסמינר אומר. The fact is, your father left. העובדה היא שאבא שלך עזב. משפטים שהם פשוטים אני רק מתרגם, כי בכל מקרה זה לאנשים שכבר יש להם בסיס השיעורים האלה. say that, say, my father left. That's a description of a fact, not a judgment. אז שוב, זה הוא ממשיך, זה בציווי, say that, תגיד את זה. Description זה אומר תיאור, Judgment זה אומר שיפוט. לכן כשהמנחה אומר לו, say that, say my father left, תגיד את זה, תגיד, אבא שלי עזב. That's a description of a fact. זה תיאור של עובדה. Not a judgment, לא שיפוט. ואז המחבר של המאמר הזה נותן לנו רקע בקשר ל בקשר לסיפור הזה. אדס father left, and he created a story about this fact. כלומר, אבא של אד עזב, והוא יצר סיפור על העובדה הזאת. create זה ליצור. מכירים את זה. He told himself That his father abandoned him because he didn't love him. he told himself that his father abandoned him, Shabashelo because he, Miglashehu, didn't love him. Avoto, Ed. He told himself that this means others will eventually. Find him unlovable. He told himself, Zomero amar lets This means, Zomer she, O Perusha davar hu she, eventually, Be davar, find him, Imce unlovable, unlovable Zomer Lora raui Le Ahava. Lama, kid love, Zehava O Le ahov. on זה שלילה, וכשיש לנו able בתור חלק מהמילה, בתור חלק, לא בתור מילה נפרדת, זה אומר ניתן ל. כבר דיברנו על זה, אני חושב, בשיעורים הקודמים. לדוגמה, משהו שמתארים אותו בתור washable, זה אומר שהוא ניתן לרחיצה. לדוגמה, משהו שמתארים אותו בתור cleanable, ניתן לניקוי. אהובל ניתן לאהבה, כלומר שיאהבו אותו, או חביב במילים אחרות. אונלאובל לא ניתן לאהבה, לא ניתן שיאהבו אותו. לא חביב. He told himself that this means others will eventually find him unlovable. הוא אמר לעצמו שזה אומר ש... אחרים בסופו של דבר ימצאו אותו לא ראוי לאהבה, כלומר שהם לא יכולים לאהוב אותו. עכשיו, כל פעם כשאנחנו מקבלים בשיעורים שלנו This means, that means, eat, this, that, אנחנו לא ממשיכים קדימה. אנחנו חוזרים אחורה כדי לוודא שאנחנו יודעים מה אומר. כן? This means. This פה מתייחס לעובדה שהוא חשב שאבא לא אוהב אותו, נכון? אז אבא שלו כביכול לא אהב אותו והוא אמר לעצמו שזה אומר ש... כלומר, מה זה שאבא שלו לא אהב אותו לפחות לפי איך שהעד הזה קלט את זה. הוא אמר לעצמו שזה אומר שאחרים בסופו של דבר ימצאו שהוא לא ראוי לאהבה He told himself that People he loves are going to leave him and that, that he shouldn't get too close to anyone just to be safe. אוקיי, okay, People he loves are going to leave him, are going to, זאת אחת האפשרויות לבנות עתיד באנגלית, ביחד עם will. לכן, People he loves are going to leave him, זה אומר אנשים שהוא אוהב הולכים לעזוב אותו, או יעזבו אותו, he shouldn't, זה אומר הוא לא צריך, get too close to, להתקרב יותר מדי ל, למה? כי to, בהקשר הזה זה יותר מדי, to זה יכול להיות בהקשרים מסוימים גם, ובהקשרים אחרים יותר מדי. get close to זה להתקרב ל, לכן get too close to, זה אומר להתקרב יותר מדי למישהו. anyone, מישהו. בהקשר הזה, just, זה רק to be safe, להיות בטוח. לכן, אומרים לנו מה? הוא אמר לעצמו שאנשים שהוא אוהב הולכים לעזוב אותו, And that he shouldn't get too close to anyone, ושהוא לא צריך להתקרב יותר מדי לאף אחד. סליחה, anyone בהקשר הזה זה אף אחד, כי זה משפט שלילה, זה shouldn't. Just to be safe, רק כדי להיות בטוח. ושוב את המילה כדי, הם פספסו פה באנגלית זה מקובל, אבל איך בעצם אומרים כדי? אם, אם הם היו רוצים לכתוב את זה בצורה מלאה, הם היו משתמשים בביטוי in order to. in order to זה אומר כדי, לכן just in order to be safe, רק כדי להיות בטוח. אבל in order to משמיטים הרבה פעמים. He continued on with this story of being abandoned by his father for his entire life. Continued on זה די אותו דבר כמו Continued, פשוט המשיך. לפעמים הם מוסיפים את המילה On כדי, כדי ליצור את התחושה של המשיכיות. למשל, to go on. זה אומר להמשיך ללכת, להתקדם, כן? משהו שהוא נמשך. לכן, he continued on with, with this story, הוא המשיך עם הסיפור הזה, of being abandoned by his father, של להיות נטוש, על ידי אבא שלו, for his entire life. for, בהקשר הזה, זה במשך, במשך כל החיים שלו. למה כל החיים שלו? כי entire זה כל או שלם. לכן his entire life זה יהיה החיים השלימים שלו או כל החיים שלו. למה כתוב פה of being abandoned כי אחרי מילות יחס, אחרי מילים הקטנות האלה כמו of, for, with, about וכולי, הפועל מקבל ing זו צורה שנקראת gerund זה למעשה הופך להיות לצורה של שם עצם אבל אנחנו מוסיפים ING לפועל אחרי מילות יחס אז עוד פעם He continued on with this story of being abandoned by his father for his entire life הוא המשיך עם הסיפור הזה של להיות נטוש של היותו אפשר להגיד נטוש על ידי אבא שלו במשך החיים השלימים שלו he lived and reacted to people from this perspective for the next 20 years. For, שוב בהקשר הזה זה במשך. Perspective זה נקודת מבט, כבר דיברנו על זה. Next, בהקשר הזה זה הבאות. למשל, next 20 years, כמו כאן, זה 20 השנים הבאות. אז מה אומרים? He lived and reacted to people from this perspective for the next 20 years. הוא חי והגיב לאנשים מנקודת מבט הזאת, איזו נקודת מבט רבותיי, שאיזה מסכן הוא שאבא שלא נטש אותו. נקודת מבט הזאת for the next 20 years במשך 20 השנים הבאות. מעניין, מעניין. אוקיי, okay, ואז מה כתוב לנו פה בציור המצחיק הזה? יש לנו פה איש שמחזיק מטריה ואומר I hate this stupid rain. אני שונא את הגשם המטופש הזה, אבל המטריה עצמה מחזיקה ענן כמטריה. אוקיי, okay, אולי אנחנו נבין בהמשך מה, באופן יותר עמוק, מה הייתה כוונת המשורר, מה שאומרים. דרך אגב, תשימו לב שזה לא ממש תקין לכתוב I מאוד קטנה. I תמיד רושמים מאוד גדולה, גם אם זה באמצע המשפט, גם אם זה בתחילת המשפט, אבל בגלל שזה ציור מצחיק הם קצת חורגים מהכללים. ואז מחבר של המאמר ממשיך לספר לנו על אד, על הבחור הזה. As he went on to share more with us, we learned that when girlfriends didn't call him back or didn't pay him attention he broke up with them. as, בהקשר הזה זה אומר ככל ש. אחד הפירושים הרבים של אז, ככל ש. went on, המשיך. לכן, as he went on, to share more with us, איך נתרגם את זה? share זה אומר לחלוק. ככל שהוא המשיך לחלוק יותר איתנו, או לשתף גם, יכול להיות share. מה עוד יש לנו? pay attention. סביר להניח שאתם יודעים, זה לשים לב. He broke up with them. Broke up with, כשמדברים על קשר רומנטי, זה לנתק קשר רומנטי עם מישהו. זה to break up with someone. לנתק קשר רומנטי עם מישהו. לכן, as he went on to share more with us, ככל שהוא המשיך לחלוק, לחלוק עוד איתנו We learned that when girlfriends didn't call him back אנחנו למדנו שדרך אגב learned פה אני אתרגם את זה בתור גילינו בהקשרים זה לא תמיד למדנו זה גם יכול להיות גילינו לפעמים אנחנו גילינו that when girlfriends שכשחברות didn't call him back לא, לא התקשרו אליו בחזרה Or didn't pay him attention, O mulev A love. He broke up with them on kesher. Basically, in his anticipation of being abandoned, Ed had become the abandoner, which was which was his own worst nightmare. Otsar Milim. Basically זה אומר בעצם, מי שלא מכיר תרשמו, basically בעצם, anticipation ציפייה, בהקשר הזה anticipation of being abandoned, ציפייה של להיות ננטש, Ed, had become, become זה הפך ל- had become, had פשוט שם את זה בצורת העבר, זה past perfect מבחינת הזמנים בדקדוק, had had become the abandoner, Abandoner זה אומר הנוטש, למה? כי... Abandon זה לנטוש, ER זה, זה הופך את זה לבן אדם שמבצע את הפעולה הזאת. כמו סינג סינגר, דאנס דאנסר, Abandon, abandoner, הנוטש. Which was, שהיה, או מה שהיה. Which, בשאלות זה איזה, לא בשאלות זה ש, או מה ש. מה שהיה, his own, worst, worst, זה הכי גרוע. Nightmare סיוט. כלומר, מה שהיה הסיוט הכי גרוע שלו או של עצמו. אני אתרגם his own, של עצמו. ניתן לתרגם את זה גם שלו. אז מה הם אומרים? Basically, in his anticipation of being abandoned, בעצם בציפייה שלו של להיות ננטש, אד נהיה או הפך להנוטש, which was his own worst nightmare, מה שהיה סיוט הכי גרוע שלו. אז מה בעצם הסיקוונס פה? מה בעצם הרצף פה? אז הייתה לו חברה למשל, היא לא התקשרה אליו בחזרה או לא שמה לב אליו, הוא זה, זה, זה הדליק לו את הקטע הזה שכולם נוטשים אותי ואיזה מסכן אני וכתוצאה הוא בעצמו נטש אותה He became the abandoner עכשיו כמו שאמרתי had become זה past perfect simple תסתכלו בספרי דקדוק שלכם <coughs> אבל בקצרה זה פשוט עבר של העבר כלומר הם מתארים לנו פה איזושהי סיטואציה שהוא עזב את החברה שלו, אבל הוא הפך להנוטש כאילו במיינד, במחשבה שלו לפני כן, זה כאילו עבר של העבר. לכן משתמשים כאן בפאסט פרפקט סימפל, had become, ואנחנו ממשיכים. through his conversation with the seminar leader, had found himself, on the other side of the abandonment story, because he could now see that his ex-girlfriends were seeing him as an abandoner. מעניין. through, בדרך כלל זה דרך, כמו דרך החלון, אבל בהקשרים מסוימים זה באמצעות. לכן, בהקשר הזה זה באמצעות, תרשמו לכם. Conversation זה שיחה. found himself, מצא את עצמו, On the other side of the abandonment story. Because he could now see, אוקיי. Okay. ואז, במשפט הזה, מילה שלישית מהסוף של המשפט, זה בתור. אז אתם רואים? במאמר הזה, בשיעור אחד, פגשנו כבר שני פירושים של אז. פירוש הראשון היה ככל ש... ככל שהוא המשיך לשתף איתנו. ופירוש השני זה בתור. as an abandoner. בתור הנוטש. אז בואו נקרא. through his conversation with the seminar leader, באמצעות השיחה שלו עם מנהיג הסמינר. אד found himself on the other side of the abandonment story. אד מצא את עצמו בצד השני של סיפור נטישה. Because he could now see, מכיוון שהוא יכל כעת לראות that his ex girlfriends, שהחברות שלו לשעבר, were seeing him as an abandoner. Ra'u otto betor hanotesh. Klemar lo, lo met methen ayu hanotshot elahu ayanotesh. Bekach ezayni ramet zad, ani yekri Through his conversation with the seminar leader, he had found himself on the other side of the abandonment story, because he could now see that his ex-girlfriends were seeing him. as an abandonar. באמצעות השיחה שלו עם מנהיג הסמינר, או עם מנחה הסמינר, עד מצא את עצמו בצד השני של סיפור הנטישה. כי הוא יכל כעת לראות שהחברות שלו לשעבר ראו אותו בתור הנוטש. We're seeing, זה past progressive, כי הכוונה פה שזה היה תהליך כלשהו. שהן לא רק ראו אותו, באופן נקודתי, אלא שזה היה תהליך, שזה היה תהליך שהם קלטו אותו לאורך זמן כלשהו בתור הנוטש. אוקיי, חברים יקרים, אז בואו נסיים להיום. אם יש לכם עוד חברים שפורמט כזה של השיעורים יעניין אותם, במיוחד אם יש להם כבר בסיס של השפה, תביאו אותם, אנחנו נרים, נרים את האנגלית שלהם, נביא אותם לנקודה יותר גבוהה. ואם אתם שוקלים לעשות עבודה אישית, איתי בתור מאמן האישי שלכם להצלחה באנגלית, שזה כולל גם שיעורים כדי לקדם את האנגלית שלכם וגם הנחיות מה לעשות בין השיעורים. אתם מוזמנים לעשות, ליצור איתי קשר, יש לכם את הפרטים למטה. אני עושה פגישת היכרות ללא תשלום וללא כל התחייבות ואנחנו נקדם אתכם בצורה ממש ממש טובה, אולי שאפילו לא חלמתם על התקדמות כזאת באנגלית. היום אי אפשר בלי אנגלית. אז תודה רבה לכם חברים, ואנחנו נתראה בשיעור הבא. ביי ביי.